חבריו הטובים של טוטו היה רמזי הרמזור. גם כל הילדים חיבדו את רמזי. רמזי עזר להם לחצות את הכביש בבטחה. בהגיעם לפינת הלחוש, רמזי קרא אור ירוק ומחרה על החצות, וקרץ באור אדום כשהיה להם רמזי. טובי היה חברו הטוב של רמזי. טובי היה הילד המצטיין במשמר הבטיחות של בית ספרו, ומקומו היה בדיוק בפינתו של רמזי. רמזי אמר, איני יודע מה הייתי עושה בלעדי טובי. וטובי אמר, אינני יודע מה הייתי עושה בלעדי רמזי. וכל הילדים אמרו, איננו יודעים מה היינו עושים בלעדי רמזי וטובי כאן יחד. בוקר אחד, כשהגיעו הילדים לפינת הרחוב, קרץ רמזי באור אדום, וטובי פשט את זרועותיו בדיוק כפי שצריך. רמזי וטובי היו זהירים במיוחד כי הם ידעו שמתקרבת שערה. כל הילדים לבשו בגדי גשם. הם המתינו עד שרמזי קרץ באור ירוק, אז חצו את הכביש וראו את טוטו האוטו. קחו לנו חידה, טוטו, אמרו הילדים. אז אמר טוטו, ועובדי בפינה, קל מאוד להבחין מתי לחצות, מתי להמתין. כשאתם מתקרבים מפשוט זרועותיי, כשמותר לחצות, נופף בידיי. היא, אני. אבו לי את תשובתכם אחרי הצהריים. ונסע לו כשהוא מסיים. בטרם יחיד סוטו לנסוע, הרוח נשבע, הגשם ירד כמגון ונהיה אפל מאוד. לכן סוטו חזר על מקבותיו כדי לעזור לרמזי. בדיוק כשהגיע לפינת הרחוב קרה דבר מזעזע. הרוח הייתה כה חזקה ששברה ענף של עץ גדול. הענף אף ישר לתוך עיניו של רמזי. כל הסוגיות של רמזי נותקו לרסיסים. רמזי, רמזי, האם אתה בסדר? כן, טוטו, אף איני יכול להבהב באורותיי. טוטו נחמד לקרוא להתקן רמזורים. כאשר חזר, ראה את הילדים הולכים הביתה להפסקה בצהריים. טובי עמד על משמרתו. טוטו, צעק טובי, רמזי אינו מרמזר. יבוא איש מתקן אותו, אמר טוטו. אבל יהיה עליך לעזור לילדים לחצות את הכביש ללא עזרתו של רמזי. ונסתכלו ברמזי. מה קרה לרמזי? שאלו הילדים. איך נדע מתי לחצות? רמזי נגמר. לכן על טובי להחליט ללא עזרתו של רמזי מתי מותר לחצות. הוא ייטיב לעזור לכם אם אתם תעזרו לו. כולם חושבים. איך אפשר לעזור לו? נשמור על השקט. נסתכל לכל הצדדים. נחצה את הדרשה. נחצה את המעבר חצייה. לא נעשה שום פונקטים. ילדים וילדות? הם בהחלט יודעים איך לעזור למשמר הבטיחות. כל הילדים עמדו מאחורי דובי שקוטים וערניים. משמעה דובי שלא מתחתות מכוניות, זז הצידה ורמת לילדים לחצות. הם הסתכלו לכל הצדדים, ואז חצו את הכביש בהליכה מהירה ובטוחה. בשעה שהילדים אכלו את ארוחת הצהריים, תיקן האיש את רמזי, ובהרף עין רמזי היה שוב רמזור תקין. טוטו, אמר רמזי, נכון שכולם הסכימו התנהגות למופת? בהחלט התגימו, ענה טוטו. בתום הפסקת הצהריים תמכו הילדים בראותם את רמזי קורץ כתמיד. רמזי קרץ להם קריצה ירוקה בהירה במיוחד כשהגיע הזמן לחכות, כי הוא היה גאה בהם. הילדים ראו את טוטו, מירי קראה. טוטו, אנו יודעים פתרון החיבה שלך. טוב, אחוד אותה שני, ואחר כך כולם יענו ביחד. ועומדים בפינה, קל מאוד להפעיל מתי לחצות, מתי להמתין. כשאתם מתקרבים אפשר זרועותיי, כשמותר לחצות, נופף בידיי. מי אני? משמר הבטיחות! קחו כולם. אנו יודעים איך לעזור למשמר הבטיחות. טוטו קרץ לרמזי, רמזי החזיר לו קריצה, כי הם ידעו שילדים אלה תמיד יעזרו למשמר הבטיחות. Thank you.